נמאס לי מהמקום הזה כבר. למה אין פה אף אחד נורמלי? למה? זה ריח, אלוהים. אף פעם לא שמעתם על דורדורנט בקיץ? היי, מי זה? טוב, טוב, לשמור על קשר עין שלא יברח. שיט, שיט, אני לא מאמינה, אני לא מאמינה, לא, לא, זה לא קורה לי, לא, בבקשה, לא, נו. בוס עמק על האוטובוס הזה, פשוט בסה. ציונה, תודה רבה, אני חייבת לך. נו, איפה אבא? כמה זמן לוקח לו להגיע? אני רוצה לדבר איתו, כך... איזה דבק, אלוהים. אני לא מבין, למה אתם שינים אותי לבד עם הנהג הזה? מזל שהוא לא דיבר איתי על המשחק. אבא, מה הבעיה? למה לא עשית את עצמך בפלאפון כמו שאמרנו? אני לא יכול. אני רואה את הפרצוף שלו. הוא כל כך רוצה לדבר עם מישהו, אז... מאחר את מדבר איתו. אתה שומע, ציון אמרה שאהוד הולך לעלות באחת התחנות ברמת גן. מה, אהוד מבית ספר? כן, כנראה, לא יודעת, נתקע בלי אוטו או משהו. ציונה אמרה שהוא נוסע לחוץ לארץ עוד מעט, והוא מחפש לעצמו מחליף. זה ההזדמנות שלי. סגן מנהל זה תפקיד נורא חשוב, זה תפקיד מאתגר. אפשר לעשות דברים, ליזום דברים, אנשים במשרד מסתכלים עליך אחרת. סוף סוף אנשים מהעבודה מסתכלים עלייך. יניב. תגידי, זה גם עלה במשכורת? בטח. יופי. בטוח הקליט. אבא, מה הבעיה? אני יכול לבדוק לך באינטרנט של הפלאפון עם זה, מה התוצאה של המשחק? לא, לא, מה פתאום? לא קראתי עיתונים, לא שמעתי חדשות, אני לא רוצה לדעת. אני רוצה לחזור הביתה מהעבודה ולראות את זה כאילו זה שידור חי. הלוואי, הלוואי, הלוואי שסוף סוף ארגנטינה ניצחו. חמודי, תעזור לי בבקשה, תעתיק לי את התוצאות של המבחנים לגיליון ציונים הזה כאן. מה, את יודעת שזה לי בחילה לקרוא בנסיעה? אוקיי, ותשים לב שאתה עושה את זה לפי סדר א' ב'. מה, אני לובשת? בסדר, אני יודעת שזה עושה לך את זה, אבל זה לא מתאים עכשיו, מה הבעיה להבין את זה? לא, לא פה. אני לא אעשה לעצמי פדיחות כאלה. אין מצב. לא, אפילו לא הנחה אחת, די. אני יכול לשבת פה. יגאל, אני אחזור אליך. אבל שלא תגיד שלא עזרתי אותך. מי שיושב מקדימה, מת ראשון בתאונה. מי שמאחורה תמיד ניצל, אבל מי שמקדימה, אף הוא מתפוצץ באוויר. יניבי, תתקשר לחברים שלך מרמת גן, אולי אחד מהם יודע איפה אהוד עולה. נו, אני רוצה לדעת בדיוק איפה הוא עולה, שאני אוכל להיות מוכנה. לא חבל על השיחות האלה?
תגידי ותתקשר, נו, טוב. בסדר, אמא, בסדר. יאללה, ביי. פעם דיבר על בת שבע, אני חושבת. מה, רומו? מה פתאום? אשתו קצת גברית, זה הכל. מה יהיה? בוא נראית את המשחק אתמול. אחד המשחקים הכי טובים שראיתי. חבל על הזמן, אני הולך לסגור בדקה 92. אף שור לא יוצא. בואי גברת, בואי תשבי, בואי, תשבי. תודה רבה, בחור נחמד. כן, תודה רבה, תודה, כיף לשמוע. תודה. יש לי משהו בשבילך. שיהיה לך לבריאות. תחזיק לי את זה שנייה. זה כמה נמוך בן אדם יכול לרדת? מה הוא עושה בכיסא גלגלים? ועל הצמחון. תמי, נראה לי הוא נרדם. לא, לא. פשוט תרופה שלקחת. זו מעין תופעת לבד. לפחות הכאבים חוף. מה? מה יש לך? הובחנה אצלי מיסטניה גרביס. מה זה? ניוון שרירי. מחלה איומה. קטלנית. נעים מאוד, אני עופר, בעלה של תמי. ניוון שרירים, בטח. פשוט רוצה את הקידום הזה. נו, עופר, מה אני הולכת לעשות? כן, אני עם תחתונים. איזה? שלך, האמת. אני גמור לי תחתונים, אז לקחתי קינת. אמא, מה קורה? אין לי, אין לי זמן לזה עכשיו, תקשיבי. אני צריכה שתפקחי עין. אהוד צריך להגיע ואני צריכה לאתר אותו לפני קליין, אוקיי? אז תשימי עין מי בא. אבל מי זה אהוד בכלל? אמא! וואי, הנכה הזה. נראה כמו זה שלימד אותי מתמטיקה בתיכון. אוקיי, לא תתרכז. תראה איזה צ'אנס יש לך, היא ממש חמודה קדימה. קצת יוזמה. תשלח את הרגל לפחות, נו, תעשה כבר משהו. נו כבר אתה עם החולצה הטובה, יאללה! אופס, אני מתנצל.
פשוט רציתי לשאול את הנהג משהו. המראה זה הדבר היחיד שנשאר לי מאמא שלי. מה, סבתא מתה? כמעט, היא בבית אבות. סליחה, גברת, מתי את מתכננת לרדת? לא, סתם, פשוט הסלים נראים לי נורא כבדים ורציתי לעזור לך להוריד אותם מהאוטובוס. יפה. באמת לא פשוט, יש לי דלקת ברקים. כן. וזה כואב לפעמים. אז מתי? במכון מור ברמת גן אני יורדת. תודה רבה, גברת. תודה לך. הלו, דניושקה? זה פיס ונובר יצא פירגע, דה. 2 קילוגרמה סחר, פול קילו מוקי, 10 יעיץ, все это перемешиваешь, и ложишь миксер. פירוק замечательный. Хорошо? Записала? До свидания. תראה אותו, יושב ובודק מבחנים. בטח אין לו זמן לעשות בבית, למה? הוא עסוק בלסכסך. אמא, אמא, נראה לי יש לך פה איזה טעות. תסתכלי רגע. לא משנה עכשיו. דיברת איתם? מי? טוב, תתקשר אליי לפלאפון עוד כמה שניות, בסדר? הלו. כן, סימה. את רוצה שנעשה השוואת מחירים עכשיו? בטח, בטח. סבון נסלה, 21.99, סלט חומוס אחלה, 11.79, משקה ספרינג 4.58, אורס תלנדי 8.98, מסיר שמונים 25.99, אבקת מקסימה 15.90, סבון נסלה 21.99, סלט חומוס אחלה 11.79, 8.79, 99, 99, 99, 99, 99, 99, 99. ביי. תעבי. יש לך מראה אולי? אופס. ספרות אתה. זה אמר. סליחה. אני נורא מצטערת על ההפרעה, אבל ידיד שלי... זה עם הכיסא כלכלי. הוא צריך לרדת בתחנה הקרובה, ויהיה לו קצת קשה לרדת לבד. אין בעיה, גברת, נעזור בשמחה. תנו לו יד, תוריד אותו. בשמחה. המון תודה. נורא יפה מצדכם. בוא, אדוני, נעזור לך לרדת. סליחה? רגל, מה? די, זה לא בשבילי הדברים האלה, תעזוב אותי. תגביר. בבסיס ניצנים נמשכת החקירה עקב התקרית מלילה אמש. כזכור, חייל בבסיס נמצא באופן קל בפניו בפליטת כדור בעת ששכב באוהלו. יואו, שנייה רגע. אהוד, היי, איזה הפתעה לראות אותך פה. תמי. איזה צירוף מקרי, מה אתה עושה כאן? אשתי בדיוק לקחה את הרכב למכור אותו. נורא, נורא צפוף שם. עזוב, אין חמצן. גם...
מה את עושה פה? חשבתי שיש לך רכב. היה. אבל בעלי נורא נהנה דווקא לנסוע באוטובוס. אה, גם בעלך כאן? כן. אולי תעשי לנו איזה היכרות? בטח, עוד מעט. תשמע, אהוד, אני שמעתי שלהקת בת שבע הולכת להופיע... תראי, מה זה? היא תופסת שני מקומות. אני אומר לך, הנוער של היום זה משהו. הנה מרוצה. הנה בוא, אתה רוצה לשבת? ככה אני עובדת. נדב, גם אתה כאן. אמא, אני חייב להגיע, אני לא מרגיש טוב. אוקיי. תגיד לי, נדב, מה זה? מה צריך להביע? מה המבחנים האלה עושים כאן? נדב, מה אתה מוציא לי דברים עתיק בלי רשות? באמת, מה עובר עליך? אז אהוד, אני הבנתי שאתה אמור לנסוע לחו"ל? כן, רק חבל שבנסיבות לא משמחות. מה זאת אומרת? אחי, נמצא בארגנטינה כבר כמה שנים. דווקא איש עסקי מצליח. כבר כמה חודשים שלא שמענו ממנו. וואי, נורא מצטערת. צלצלו אליי ממשטרת בואנוס איירס. ביקשו ממני לבוא לזהות את הגופה. אני עוד יומיים, אני צריך לנסוע לשם, ושמעתי ששדה התעופה נסגר. שם הפיכות בכל המדינה בגלל ההפסד של ארגנטינה בגמר. למה? פעם אחת, מה כבר ביקשתי? פעם אחת עשו אותי שמח! פעם אחת עשו אותי גאה! פעם אחת תנו לי סיבה לשמוח! לייטאי! אפשר? קח, תקי. תכיר, זה עופר בעלי. נעים מאוד, עופר. נעים מאוד. מה אתה עושה לי? תפריקי את השקיות כבר, תרדי! תעזוב אותי, גברת, תרדי! איי, איי, איי! תעזוב אותי, תעזוב אותי! גברת, תרדי מהאוטובוס! תעזוב אותי! גנב! אני... תרדי! מי אחרי זה סירחון? וואי, נראה לילד הזה הקיש שם. די, נמאס לי מהנסיעות האלה, כולם מפריעים. די, ממחר המוניות שירות וזהו. והנה הלך לו הסיכוי. אין, אלון, השיטה הזאת לא עובדת. יש פה יותר מדי אנשים. אולי מוניות שירות? יותר אינטימי. פחות נוסעים? יאללה, ננסה. מה יכול להיות? בסדר, דיברתי איתו. נו. הוא לא יפטר אותי. שדאב את האב ונפוג ונמוג מן
על הערב, על אחרי